בסרט הזה אנחנו הולכים לדבר על הקורונה, על הסיבה של המחלה ועל האינטראקציה בין המחלה לבין הבן אדם. אני דוקטור נאדר בוטו, רופא קרדיולוג, מצנתר בכיר, מפתח את השיטה רפואה אינטגרטיבית מאחדת, חוקר ומכשיר מטפלים בתחום הרפואה האינטגרטיבית מאחדת, שהיא בעצם עושה אינטגרציה בין גוף, נפש ונשמה. המטרה בסופו של דבר להגיע לבריאות כפי שהוגדרה על ידי ארגון הבריאות העולמית, שהגדיר בריאות כמצב של רווחה מלאה, גופנית, נפשית וחברתית, ולא רק היעדר של מחלה. בן אדם שהוא מצב של רווחה, רמת המתח שלו נמוכה ורמת החיוניות היא גבוהה, וזה נותן לו את העמידות בפני הגירויים החיצוניים והפנימיים כדי לשמר את האיזון הפנימי. וירוס הקורונה יוצר מחלה בשם COVID-19, הוא יכול להשפיע על הבן אדם עם רמת החיוניות שלו נמוכה. ודווקא בימים אלו של הקורונה, חשוב לנו להבין את המשקל הזה של ההיבט הנפשי והשפעתו על הגוף הפיזי ועל הבריאות שלנו, וממנו נלמד איך להתמודד יותר טוב עם הקשיים שלנו בחיים. אנחנו נמצאים במצב אבסורדי, שהמצב הזה גורם לנו למתח וסטרס גדול, שהוא כשלעצמו מחליש אותנו עוד יותר. לכן הוא מרחיק אותנו מהבריאות. אנחנו צריכים לפעול כדי להתקרב יותר על ידי כך שאנחנו משיגים את המצב של רווחה. ומצב רווחה זה מצב רוח שבו האדם מרגיש שהוא מסוגל ליישם את השאיפות שלו בחיים עם תחושת אהבה, אושר ושחרור. לחיים אנחנו באנו לעשות השתלמות, ללמוד, להתקדם ולהתפתח. אם אני מקבל את הקשיים האלו כחלק מתהליך ההשתלמות, יש לי סיכוי להתקדם ולהתפתח. אם אני דוחה אותם, זה הופך להיות משבר. זאת אומרת, כל משבר בחיים שלנו, כולל המשבר הזה שאנחנו עוברים אותו בתקופה הזאת. אם אנחנו מקבלים אותו, יש מאחוריו פוטנציאל גדול להתקדמות, לצמיחה ולהתפתחות מבחינה רוחנית. לכן זאת ההזדמנות והאפשרות שאנחנו נתבונן ונגיד איזה שינוי אני רוצה לעשות בגישה שלי לחיים. האם הגדרתי בשביל מה באתי לחיים? האם הגדרתי מי אני ומה אני צריך לעצמי? ולזכור שאנחנו צריכים לפעול מיום ליום, להתקדם ולהתפתח, והדבר הטוב ביותר לעשות את זה דרך אהבה לאחרים, עזרה. ואין יותר רגעים טובים מאלו להיות בעזרה הדדית, לתמוך אחד בשני, לחפש את החלשים ולתת להם יד, לתמוך בהם. זה מעורר בנו בצורה טבעית את הצורך הזה ללכת ולחפש מי צריך עזרה. ואנחנו רוצים לעשות את זה, אבל לא לשכוח את זה ברגע שהמשבר עבר. לזכור את זה ולהיות ולהישאר עם זה. אני מזמין אתכם לדף הפייסבוק שלי, כדי שנוכל לראות, לפתח, לדון על הבעיות, לשאול שאלות, לקבל תשובות ולהתקדם ביחד.